למרתף השואה בהר ציון בירושלים מגיע נובוקי סוגיהרה. הוא בא לחנוך את שלט ההוקרה לאביו, חסיד אומות העולם, צ'יוני סוגיהרה. השלט נקבע סמוך לשלט של חסיד אומות העולם האחר, אוסקר שינדלר. יש המכנים את סוגיהרה השינדלר היפני. בקיץ 1940, כשהחלה פלישת הגרמנים לליטא, ויהודים נרצחו ברחובות, צבעו עשרות על בית הקונסוליה היפנית בקובנה. הם רצו להימלט מהנאצים הרצחנים וביקשו ויזות. צ'יוני סוגיהרה כיהן באותה תקופה קונסול יפן בליטא. הוא, שלא הכיר יהודים מימיו, נועץ בממשלתו, אך קיבל תשובה שלילית פסקנית. למרות החינוך היפני שקיבל לצייתנות מוחלטת, החליט סוגיהרה מול תחינת היהודים להנפיק את הוויזות. במרוץ נגד הזמן, שעות ארוכות, החתים כ-2,000 ויזות משפחתיות, עד שנאלץ לעזוב את קובנה. כך קרה שבמרחבי העולם ישנם ניצולים ובני משפחותיהם, שמוערכים בכ-10,000, הם לא ישכחו לעולם את סוגיהרה מצילם. אם סוגיהרה לא היה נותן למשפחה שלי את הרישיון מעבר, את הלסה פסה, אני לא יודעת אם אנחנו היינו שורדים. יהודית אלבאום שומר, ביתם של ניצולים שעזבו את ליטא ב-1941. סוגיהרה, when he left, and there are people who have a photograph of this, he was actually signing visas from the train window. And he was stamping them with that official stamp. And he handed the remaining blank visas and the little apparatus, the stamp, to Jews at the station, saying to them, continue on, sign my name, continue doing it. כשחזר סוגיהרה ליפן, קיבל את עונשו. הוא פוטר ממשרתו. הוא, רעייתו וארבעת ילדיהם היו למשפחה ענייה דחויה. ב-1985 הגיע סוגיהרה לישראל כדי לקבל את מדליית חסיד אומות העולם. ממשלת ישראל הציעה להעניק לו גם כספים, אך הוא סירב. אחר לחץ הסכים לקבל מלגת לימודים לבנו נובוקי. שלמד 3 שנים בירושלים. אבא שלי לא סיפר כלום שהייתי ילד. פעם ראשונה ששמעתי את הסיפור שהוא הוציא ויזות, זה היה ב-1968, שאני הייתי בגיל 19. שאלתי את אבא שלי פעם, מה חשבת שנתת ויזה? הוא אמר, הוא רק מקווה שאחד או שתיים יכולים לעבור, לברוח ממצב הזה באירופה. אז אם אני רואה עכשיו כמה אלפים או כמה מאות אלפים, אני כל כך שמח. בא לפגוש את סוגיהרה גם אברהם צימרינג, בנו של ישראל יואל צימרינג, שניצל כשקיבל ויזה מסוגיהרה. אבא שלי זכרו לברכה, ישראל יואל צימרינג, בקבוצה של חברי השומר הדתי, מה שנקרא היום בני עקיבא, יצאו להכשרה על מנת לעלות לארץ ישראל. ותוך כדי ההכשרה בפולניה, המלחמה תפסה אותם. הנאצים התחילו להגיע לפולניה, ואז הם ברחו כקבוצה לליטא. זה איך ברפתי, כי יצר קשר עם הקונסול, סגן הקונסול ביפן, סוגיהרה. ודרכו הם השיגו ויזות. הקבוצה הזאת, חלקה גדול, התיישבה בנתניה, מה שנקרא שיקון הפועל המזרחי, ובנתניה זה ידוע תחת השם יפונצ'יקי. אני הדור השני, זה הדור השלישי, והנה כאן הדור הרביעי. בזכות אותו קונסול, אותו הצלה, מאדם אחד נהיינו 60. זה הניצחון הגדול ביותר שלנו על היטלר, יימח שמו והנאצים. סוגיהרה הלך לעולמו ביולי 1986, ודבריו חקוקים בלב ניצוליו. נראה שהמראתי את החלטת ממשלתי, אך אם לא הייתי עושה זאת, הייתי ממראה את צו האלוהים.